צהריים טובים. פשוט כל הרבנים החשובים, כל אחד לפי כבודו ומעלתו, ידידי הרב גדעון, רב אוריאל, עוד רבנים, רב איתמר. העניין הזה באמת של בתי דין לממונות, אין ספק שברוך השם בשנים האחרונות אנחנו רואים שהעניין של בתי הדין לממונות הופך להיות יותר ויותר נפוץ. כמעט בכל עיר היום, בכל יישוב קטן, מקימים בית דין לממונות, וזה הדבר הזה כמובן מוביל אותנו. כפי שאתם יודעים, הוכנה תקנה במשרד המשפטים כדי לעזור ולסייע ולתמוך, בסדר גמור, כדי לתמוך בבתי הדין לממונות. ועכשיו הייתי אומר, בעיקר המשימה מוטלת עליכם. עליכם זה אני אומר, בתי הדין, ככל שסדרי הדין יהיו מסודרים יותר, יהיו ברורים לצדדים, ככל שפסקי הדין יהיו מנומקים יותר, יותר מהירים, הדיינים ישמעו את הטענות בסבלנות, ולא, אתם יודעים, אני לצערי קצת מלומד בדיינים, טוב, שמענו, תודה, הבנו אותך, שם. שמענו, כן, בסדר, הבנו את הטענה. תן לו בן אדם לומר את טענתו, תן לו להרגיש שכל מה שהיה לו לומר, הוא אמר. אחרי שאדם אמר את כל טענותיו, אני יכול להציע לכם במיליון אחוז, אם אדם הרגיש שהוא אמר את כל טענותיו, ובסוף נפסק נגדו, לא תהיה לו טענה. כי הוא יודע שהוא אמר את טענותיו. ואני רוצה לומר לכם, עם כל הביקורת הגדולה שיש לנו על אהרון ברק ועל בתי המשפט, יש דברים שמותר ללמוד מהם, בוודאי בדברים שנוגעים לסדרי הדין. ואני יכול לומר לכם אחד הדברים שעשה לי רושם, שבדיונים שבהם ברק היה מנהל, כשמי שהיה טוען בפניו, כשהיה מסוים, הוא אמר, אדוני, עצור רגע, תחשוב, אולי יש לך עוד איזה טענה, אולי עוד איזה טיעון שלא אמרת, אנחנו נמתין, אנחנו כאן, אנחנו לא ממהרים, תחשוב, אולי אתה רוצה עוד איזה טענה לטעון, אולי עוד משהו, תיזכר, תסתכל, חכה לך. והאורך רוח הזה, התחושה שנותנים לבעל דין, אנחנו פה כדי לשמוע את דבריך, ניתן לך לשמוע אותם, תאמר אותם עד הסוף, בסוף אולי נפסוק נגדך, אבל אתה לא תוכל לטעון שאם היו נותנים לך עוד כמה דקות היית אולי זוכה בדין, כי היית אומר עוד טענה שלא אמרת אותה. והנקודה הזאת היא נקודה מאוד מאוד חשובה, אני אמרתי קודם, אני חושב שסדרי הדין וכמובן פסקי דין שיהיו ברורים, בהירים, כמובן בלשון תורנית, אבל גם בלשון תורנית שמובנת לבני אדם, ולרוב הצדדים לא תמיד הם תלמידי חכמים גדולים, אז גם לדעת איך לכתוב להם את פסקי הדין באופן כזה שהם יוכלו להבין, את פסק הדין, יוכלו להבין שבית הדין ידע ושמע את טענותיהם, את טענות צדדי הדין, ובסוף פסק. אני רוצה לומר עוד נקודה אחת חשובה בעיניי לא פחות, והיא צריך לעשות מאמץ, ואני לא אומר שזה רק מוטל עליכם, אבל באופן כללי על הציבור, בוודאי על הציבור הדתי, צריך לעשות מאמץ שלא יהיה מצב שבו כל גוף שעומדים בראשו אנשים יראי שמיים, ההסכמים שהוא יעשה לא יהיו הסכמים כאלו שמחייבים הליכה לבית דין לענייני ממונות. זה אומר כל רשתות החינוך, מבית יעקב ועד צביה ונועם ומרכז ימות בני עקיבא וכל הרשתות כולם. ההסכם בין הרשת לבין המורים, לבין המנהלים, לבין המנהלנים, צריך להיות הסכם כזה שיהיה בו סעיף שאומר שאם תתעוררנה שאלות, אם
יתעוררו ספקות, ואם יהיו חילוקי דעות בין הצדדים, המקום לבירור שלהם יהיה בבית דין לענייני ממונות. ואותו דבר, חברות הבנייה. יש מספיק חברות בנייה שעומדים בראשם אנשים דתיים. ועוד הרבה מאוד גופים אחרים, שמי שמנהל אותם זה אנשים מירי שמיים, או מי שבא לרכוש אנשים מירי שמיים, צריך שתהיה תביעה כל הזמן שבהסכמים יהיה סעיף מפורש שבמקרה של חילוקי דעות הולכים לברר את הדברים בפני בית דין לענייני ממונות. ככל שהתביעה הזאת תרחב ותגדל ותבוא גם מלמעלה וגם מלמטה ומהצדדים ומכל גוף ומכל כיוון להרחיב ולדבר על כך כל הזמן, שכל הסכם צריך להיות הסכם כזה שבו יחלל סעיף של חילוקי דעות יבררו בפני בית דין לענייני ממונות, אין לי ספק שבכך אנחנו נחזק את מעמדם של בתי הדין, אנחנו נרחיב את הפעילות שלהם, נגרום לכך ששמם ילך ויפוץ, וגם אנשים שהם אינם ירא שמיים יבואו, כן, כדי לבוא לבית דין לענייני ממונות צריך לתת אמון בבית הדין, צריך להרגיש שבית הדין הזה דן אותך במהירות, לא במשוא פנים, אבל לא גורם ונותן פסק דין מנומק. רוב הציבור בישראל, אם זה מה שמחפש, אף אחד לא רוצה לקיים התדיינות, יש מקרים מיוחדים, אבל בדרך כלל אנשים לא רוצים לקיים התדיינות שעורכת שנים עד שבסופו של דבר מקבלים פסק דין שאתה לא יודע מה רוצים לך ומה יהיה, ופסק דין כזה שקשה לממש אותו. אף אחד לא מעוניין בזה. אנשים רוצים, אם יש סכסוך, לפתור אותו כמה שיותר מהר בצורה ברורה, נגישה, שכולם מבינים אותו. ואני חושב שבעניין הזה אני אומר לכם, אני שמח מאוד על ההתאגדות הזאת, אני שמח מאוד שאתם ביחד תסדרו את עבודת בתי הדין, ואני מקווה ומאמין שביחד, אני אומר, מיניה ומיניה יתכנס אל העם ויפרוץ ויגדל בעזרת השם העניין הזה של בתי דין לממונות ובכלל מעמדו של המשפט העברי במדינת ישראל. אני אמיר עוד משפט, עוד רגע לשאול עוד משפט נוסף אני רוצה לומר. תראו, באמת אפשר לומר שזכינו שמדינת ישראל בוודאי בשנים האחרונות נמצאת בשורה הראשונה של המדינות המתקדמות בעולם, כמעט בכל התחומים. אני לא רוצה למנות, אבל אני מניח שכולכם יודעים, אבל כמעט בכל התחומים מדינת ישראל היא מדינה מובילה, מדינה שיש בה, הצלחות כלכליות, הצלחות טכנולוגיות, הצלחות בתחום הסייבר והמחשוב. ועכשיו הגיע הזמן גם לחזק את התחום הרוחני. הגיע הזמן לבנות את הקומה היהודית של מדינת ישראל, להפוך אותה להיות מדינה יותר ויותר מדינה יהודית, מדינה שהערכים היהודיים מובילים בה. וזה חלק מהתיקון, זה בתי הדין לענייני ממונות. אני מאחל לכם שבעזרת השם תצליחו בכל פועלכם. מיותר לציין, אני אומר את זה פה, אני כמובן אשמח לעמוד לרשותכם, לסייע כל שהדבר יהיה בידי, אשמח לעזור מאוד מאוד, כי אני חושב בעיניי הדבר הזה שבו אנחנו יכולים לגרום לכך שתורת ישראל תהיה תורת חיים, תורה שבה ניתנת פתרונות לשאלות שמתקיימות ועולות כל הזמן בעולם המודרני, יהיה זה תפארתנו ותפארתו של הקדוש ברוך הוא, ובעזרת השם שרק תזכו לקדש שם שמיים. אתה יודע עוד משהו? בבקשה. רק הנושא הזה, כמו שכבוד הרב אמר, גופים מוסדיים, משרדי ממשלה, הם לא מוכנים ללכת להתדיין לבתי דין. לצערי הרב, לוחף לכיוון הזה. חוק המדינה. נכון, אתה צודק. לצערי הרב, אתה צודק, מדינת ישראל כרגע עדיין לא הגיעה לשלמות. עדיין יש הנחיה
של יועץ המשפטי לממשלה, למרות שהוא עצמו איש ירא שמיים, יש הנחיה ברורה שמדינת ישראל וגופי המדינה ושליחיה אפשר לתבוע אותם רק במסגרת בתי המשפט האזרחיים הכלליים. זה המציאות. רק אמרת הרב שבית יעקב ונועם וצביה ובני עקיבא... כן, יהיה. זה גופים, בסופו של דבר, זה גופים פרטיים. הם גופים פרטיים. למה זה, למה יהיה, אם יש סכסוך בין מנהל לבין הרשת או בין מורה, למה צריך ללכת לברר אותו בבית דין לעבודה? שעוד איך שהוא נעזוב את זה, אבל... או בבתי דין אחרים. למה לא בבית דין לענייני ממונות? ככל שהגופים שעומדים בראשם אנשים ירא שמיים, ככל שהאנשים מלמטה ידרשו סעיפים כאלו, אני אלך להגדל. מה? אם אתה מונה סגר את המנהל, מי ישלם את הכסף? מה? לא שומע. המורה תביא את המנהל. משרד החינוך. לא, אם לא. רגע, לאט. אם זה רשת, אני לכן הדגשתי, יש כמובן מערכת החינוך של מדינת ישראל שאנחנו לא נחליף אותה. בתי הספר הממלכתיים, הממלכתיים דתיים והרשתות שמוכרים שאינם רשמיים, שם כל צוות ההוראה הוא עובדי משרד החינוך, על זה אני לא מדבר. אבל יש, אני הזכרתי, רשתות החינוך הגדולות בארץ הן רשתות פרטיות. הם מקבלות תקציב ממדינת ישראל, אבל עדיין הרשת רשת פרטית. המורה והעובד והמנהלן וכל מי שעוסק בתחומים האלה, הם עובדים של הרשת. תמיד הנתבע זה גם מדינת ישראל ומשרד החינוך וגם שר החינוך. מי שרוצה לתבוע את כל העולם כולו, אין לי פתרונות. אני אמרתי פתרון אחד, אני אמרתי רעיון, אני חושב שזה רעיון נכון, שכדאי מאוד ליישם אותו. כדאי להפיץ אותו, ובעזרת השם הוא יביא רק הוראה וברכה. תודה רבה לכם, בהצלחה.